שלום, שמי אתי פרנקו, אני שמחה מאוד להיות איתכם כאן. היום אנחנו נלמד שיעור בתקשורת ומדיה, בפרק תקשורת כתרבות, ונעסוק היום במהי תרבות והבחנה בין סוגי תרבויות. מה נלמד היום? הגדרות וגישות שונות למושג תרבות, סוגי התרבויות השונות, והטשטוש של ההבחנות בין סוגי התרבויות. אז מהי תרבות בעצם? האם תרבות היא המחזות של שייקספיר, היצירה של מונליזה, קונצרט טוב, או שאולי גם האוהדים של הפועל באר שבע גם יוצרים תרבות עם מיצגים החזותיים המרהיבים שלהם בכל משחק, או מוזיקה פורצת הדרך של נטע ברזילי, או הריאליטי של האח הגדול? מי בעצם מגדיר מהי תרבות? ואולי זה שמציץ שם מאחור גם יצר תרבות משל עצמו. מי יוצר את ההבחנות האלה? מי מגדיר מהי תרבות? אבל שנייה, נעצור רגע. מהי תרבות? תרבות היא מערך של משמעויות, גישות, ערכים משותפים, והצורות הסמליות שבהן היא מתבטאת ומתגלמת. התרבות היא שימור דפוסים, הנחלת ערכים ונורמות של דור הולך לדור בא. אנחנו יכולים להשתמש כאן בדימוי של עשרת הדיברות, כדימוי שאלפי שנים אנחנו נושאים איתנו ונותנים לו כל פעם, יוצקים לו משמעויות חדשות. אנתרופולוגים וחוקרי תקשורת מגדירים תרבות כדרך חיים של אנשים, ומה שהיחיד צריך לדעת על מנת לשרוד ולהתנהל בחברה. הפסיכולוגיה המודרנית טוענת כי התרבות מרוממת את האדם מעל התנאים ויצרים חייתיים, או כאמרה מפורסמת, מותר האדם מן הבהמה. התרבות היא זו שבעצם נותנת לנו את האופי שלנו כבני אדם, את האופי האנושי שלנו. אז אחרי שהגדרנו מהי תרבות, נעסוק במאפיינים העיקריים של תרבות, שמקואל הוא זה שיגדיר אותם. אז קודם כל, התרבות נוצרת ומתקיימת באופן קולקטיבי, בקבוצה. היא פתוחה לביטוי סימבולי. אני בחרתי בדימוי של החתונה, הדימויים החזותיים של החתונה בתרבות המערבית, כדי להמחיש את זה. הכוונה פתוחה לביטוי סימבולי, יש בטקס החתונה סמלים, דימויים שחוזרים על עצמם. היא כוללת בתוכה דפוסים וסדרים, היא דינמית ומשתנה וניתנת להפצה. אנחנו יכולים לראות שלאורך השנים, גם החתונה התפיסה שלה בעולם המערבי קיבל שינוי, שינוי צורה, שינוי תפיסה. גם יש חתונה שהיא חתונה חד מינית, ויש גם חתונה שבני הזוג כלל לא מכירים אחד את השני, כמו חתונה ממבט ראשון, משהו שיצרה עבורנו התרבות, תרבות הצריכה, תרבות הפופולרית שנעסוק בו מאוחר יותר. למה בעצם? כי התרבות יצרה עבורנו דפוסים וסדרים, שחתונה זה דבר מאוד משמעותי בחייו של אדם, וגם אם המשתתפים בתוכנית הם אנשים מאוד מוצלחים, שהצליחו בכל כך הרבה תחומים בחיים שלהם, הם לא התחתנו. והקולקטיב פה יוצר איזשהו לחץ, אוקיי? שאדם כדי להרגיש שלם צריך להתחתן. וזה למשל חלק מהערכים, מהדפוסים, שמתנה לנו תוכנית כמו חתונה ממבט ראשון. קיימות שתי גישות מרכזיות למושג תרבות, וכאן לאחר שהגדרנו מהי תרבות ואת הגישות לתרבות, סליחה, את המאפיינים לתרבות, אנחנו נעסוק בשתי הגישות המרכזיות למושג התרבות. התרבות, על פי סווידלר, היא כמו ארגז כלים. היא בעצם נותנת לנו ארגז כלים שמכיל סמלים, ערכים, דרכי פעולה ומשמעויות שמתוכן האדם יכול לבחור בהתאם לצרכיו, ולגזור מכך אסטרטגיות פעולה שונות. בעצם סווידלר מתמקד בפעולה, בפעולה שנדרשת מהאדם כדי לשחק את המשחק בתוך התרבות. לפי הרעיון הזה, לאדם יש חופש בחירה. עם זאת, בנטייתו ילך אחר המקובל והמוכר. אני רוצה לעבור לגישה השנייה של ג'יימס קארי לפני שאנחנו נעסוק בדוגמאות כדי להמחיש את זה. התרבות על פי ג'יימס קארי היא כמו דג במים. כמו הדג שמוקף במים, אנו מוקפים במערכת של סמלים, ייצוגים וערכים, המיוצגים בצורות שונות במים.
המייצגים בעצמם את התרבות באנו חיים. כלומר, התרבות עוטפת את האדם ומקיפה אותו כך שהוא לא ממש מודע אליה. הדג לא יודע שהוא במים, הוא לא מודע לסביבה שלו. כך גם אנחנו, בתוך התרבות שלנו, חיים את התרבות הזו ולא מודעים באמת לכך שאנחנו כמו דג במים, כמו דג בתוך מערכת הסמלים והדימויים שאנחנו חיים בתוכה. כדג במים האדם בעצם חושב ופועל בהתאם לשפה והערכים שסביבו, והוא לא ממש מסוגל לחשוב מעבר לכך. אם ניקח למשל את הדוגמה של נועה ירון בריאליטי יסמן, נועה ירון חיה באורח חיים דתי כדג במים. אבל פתאום משהו טלטל את חייה והיא התגרשה, והיא רצתה לשיר. היא החליטה שהיא רוצה לשיר, היא רוצה לנסות איזושהי התנסות חדשה. אבל ארגז כלים של נועה ירון מאוד מגביל אותה, משום שיש איסור שירת נשים. אז מה הפעולה בעצם שהיא עושה? היא לוקחת את הארגז כלים של איסור שירת נשים, ומחליטה ללכת על פואטרי סלאם, שבעצם הזמר הוא לא באמת שר, אלא הוא מדבר את המילים. והיא פנתה בשאלת רב, האם היא תוכל לעשות פואטרי סלאם. טוב, הרב ענה לה בשלילה, בסוף היא מצאה את הדרך שלה והוציאה שיר. כלומר, גם בתוך העולם הדתי שהיא נמצאת, שימו לב שבתפיסה של ארגז במים, היה לה את הבחירה, סליחה, ארגז כלים, הייתה לה הבחירה לבחור את הפעולה שלה, את האסטרטגיה שלה, וגם לתת לזה הצדקות. כלומר, על פי סווידלר, יש לאדם יותר בחירה. אני רוצה עכשיו לתת דוגמה מהמשבר העכשווי שלנו, ממשבר הקורונה. אנחנו רואים את הסיקור של החרדים, והדימויים של דג במים וארגז כלים יכול לעזור לנו להבין אולי את הכשל שהיה בהסברה. בואו נעשה רגע איזושהי הבחנה בין היינו צרכני המדיה לבין אלה שאינם צרכני מדיה, שזה חלק מאוד מאוד גדול מהמגזר החרדי. אנחנו כמו דג במים. כל היום צורכים את המדיה, מקבלים הנחיות, מבינים את המצב, רואים את הסטטיסטיקות וחיים את זה. אבל אלה שלא צורכים את המדיה לא מודעים למציאות הזו, וכל ערוצי התקשורת שלהם בעצם זה ערוצי התקשורת שבקהילה. אוקיי? אם זה הרבנים, אם זה הפשקבילים, שזה המודעות המפורסמות שתלויות הלוחות המודעות. אז אם אני חוזרת רק לסווידלר, מה ארגז הכלים שלהם להתמודד עם המצב? איזה ארגז כלים יש להם להתמודד עם המצב? ארגז הכלים שלהם זה הנחיות שהם מקבלים. מה, ייתכן שיהיה תפילה ללא מניין? ייתכן שלא ילכו למקווה? איך ייתכן דבר כזה? אין להם בכלל את הארגז הכלים להתמודד עם הסיטואציה הזאת. ואז אנחנו שומעים דברים כמו, זה מזעזע, הם יביאו עלינו קטסטרופה, שיטילו עליהם עוצר. עד שהייתה איזושהי התעוררות בשטח, גם בקרב הרבנים, להבין שצריך לשנות את ארגז הכלים. וקצת הדג, כן, הדג במים, קצת שינה את הפרספקטיבה שלו, ויצר ארגז כלים חדש. ואז אנחנו רואים שיש הנחיות לעולם החרדי, שדברים שאפשר היה לעלות על הדעת, להתפלל ללא מניין, אולי אפילו לעשות הקלות עם הנושא של המקווה, לעשות סדר ללא ההורים, פתאום הדברים האלה מתאפשרים, כי בעצם נוצר ארגז כלים שאפשר את הדבר הזה. אז אנחנו רואים בעצם ששני המושגים האלה של דג במים יכולים גם קצת לתת לנו ענווה, שגם אנחנו דג במים, עטופים בתוך התרבות שלנו, ולא מבינים את התרבות האחרת שגם נמצאת בתוך המים של עצמה, ולא יכולה לראות את הדברים מהמים שלנו, או מהעיניים שלנו. אנחנו כעת נעבור להבחנה בין סוגי תרבויות. קיימות שלוש הבחנות, תרבות עממית, תרבות גבוהה, ותרבות פופולרית. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול היא, מי קובע את ההבחנות האלה? מי בעצם קובע מהי תרבות עממית ומהי תרבות גבוהה? ומהי תרבות פופולרית? אז אנחנו נתחיל בתרבות העממית. התרבות העממית היא לרוב טקסית. העולם הסמלי המשותף, דרך החיים, האומנות והיצירה המשותפת המאפיינת קבוצות אתניות ומעמדיות. אום כולתום בתרבות העממית המצרית, הזמרת העממית, באמת הזמרת הלאומית של מצרים, באמת יסדה תרבות עממית שלמה שמבוססת על מוזיקה, אבל אנחנו נזכיר אותה בהמשך, אוקיי? ריקוד האקה המשוייך לילדים הפולינזים,
שרובם מתיישבים בניו זילנד, הוא גם סוג של ריקוד עממי, שהפך להיות ממש מורשת תרבותית, שאנחנו רואים אותה במשחקים שונים ובהקשרים של ספורט. גם הטקס החינה, זאת תרבות עממית, טקסית, סמלית משותפת. זוכרים שדיברנו על התרבות? אוקיי? שהתרבות היא בעצם משהו של הקולקטיב, שיש בה דפוסים וסדרים. אז הנה אנחנו רואים פה גם את הטקסים האלה. הקנון התרבותי. עד אמצע המאה ה-20, המושג תרבות בחברה המערבית התייחס לטקסטים שהוגדרו כתרבות גבוהה או כקלאסיקה. שייקספיר, בטהובן, מיכאל אנג'לו. אנחנו בעצם עושים פה מעבר מהתרבות העממית לקנון התרבותי. המעבר הזה בעצם מעביר אותנו את ההבחנה הזאת שבין התרבות העממית לתרבות הגבוהה. לשנות פאזה עכשיו. וזה כבר מתחיל קצת להסביר לנו מי הגדיר את התרבות העממית כעממית. אוקיי? מי שיצר את הקנון התרבותי. אז מהו בעצם הקנון התרבותי? אלה תוצרי התרבות שענו לערכים אלו שנכללו בתוך הקנון התרבותי. תוצרי התרבות שענו לערכים של חוק, אמת מידה, שמכיל בתוכו קובץ של יצירות אמנות שנחשבות, משפיעות על עיצוב תרבות המערב. כלומר, יש מישהו שמחליט מה יתכלל, מה יהיה בתוך התרבות הקבועה, ומה יהיה מחוץ לה בתרבות העממית. ויש פה קצת מדרוג, יש פה קצת היררכיה של תרבויות. הקנון התרבותי, התרבות הגבוהה נתפסת כתרבות היוצרת ערכים משותפים ומגדירה את מעמדם העליון של השולטים בה, ופה נמצרים היצרים הגדולים, באך, בתחום המוזיקה, מוצרט, בטהובן, שייקספיר, יצירות מופת, כמו המונליזה, כמו הניקה, כמו ונוס ממילו, שמגדירים אותם כיצירות תרבותיות גבוהות, אליטיסטיות, הקנון התרבותי. מכאן אנחנו עוברים בעצם לעולם שהוא עולם שלנו, עולם רווי במדיה. בעצם אנחנו היום, אפשר לומר, שרוב התרבות שאנחנו צורכים נצרכת דרך התקשורת, והתרבות היא בתווכת תקשורת. וכאן נכנסת לתמונה תרבות נוספת, שזו התרבות הפופולרית. את כל זה אני אומרת לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, כדי שנבין את המעברים שאנחנו עושים. אז מה זה בעצם תרבות מתווכת תקשורת? בעבר אנשים חוו תרבות באופן בלתי אמצעי, ואילו היום החוויה התרבותית נעשית באמצעות התקשורת לסוגיה. במחצית השנייה של המאה ה-20, ההתפתחות הטכנולוגית והתפתחות ערוצי התקשורת ההמוניים הביאו לנגישות הרבה יותר לכל סוגי ההתבטאות היצירתית. תחילה ברדיו, אחר כך בקולנוע, היום בטלוויזיה, ברשתות החברתיות, דרך הפלאפון שלנו, האינטרנט, אנחנו בעצם חשופים כל הזמן לתרבות שמקיפה אותנו מכל תחומי חיינו, ומשהו קרה לתרבות הזאת. תרבות שבעצם קושרת לתרבות הצריכה, והיא התרבות הפופולרית. התרבות הפופולרית, המאפיינים שלה, אנחנו רואים כאן כבר בדוגמאות שלנו רמז לטשטוש, אוקיי? בין תרבויות. מאפייני התרבות הפופולרית. התרבות הפופולרית פונה לקהל הרחב. היא מספקת הנאות מיידיות לפרט. וכאן אנחנו יכולים לראות בעצם שגם נושאים, שנושאים מאוד מאוד חשובים, כמו למשל נושאים בתחום הפסיכולוגיה, שעוסקים באוטיזם, שעוסקים בנושאים שרק אנשי מקצוע יכולים לעסוק בהם, פתאום חודרים לתוך סדרות טלוויזיוניות, והופכים להיות נחלת הכלל. בפלפלים צהובים, למשל, נוצרה ממש מודעות לנושא האוטיזם, גם לאדם שלא הבין בזה דבר וחצי דבר. ארץ נהדרת מאפשרת לנו נגישות לאנשי האליטה, לפוליטיקאים שלנו. דרך ארץ נהדרת אפשר לומר שרוב חברי הכנסת שבני נוער מכירים, זה דרך ארץ נהדרת, סוגיות ציבוריות חשובות שמעסיקות אותנו בחיי היום-יום, מגיעות אל המסך ובעצם הופכות להיות נגישות לקהל הרחב. דרך ההנאות המיידיות, דרך הבידור. כלומר, התרבות הפופולרית יוצרת תשטוש בין מה שחשוב לבין מה שלא חשוב או נמוך, בין בידור וצחוק לבין סוגיות פוליטיות מאוד מאוד חשובות. נכנסתי כאן גם את הרופא הלאומי, הרופא המפורסם במדינה, רפי קרסו, שהשתתף בריאליטי אף פעם לא מאוחר, אוקיי? שגם הפך את כל הנושאים הבריאותיים שהיו רחוקים מעינינו ולא היו נגישים לנו, לנגישים לכל. אנחנו ממשיכים. בתרבות הפופולרית הטקסטים הם שווים לכל, אוקיי? הם שווים לכל נפש.
התרבות הפופולרית מעדיפה גם את הנוסחאות המוכרות. אוקיי? פס ייצור של מוצרים תרבותיים. שימו לב איך ארץ נהדרת גם במשבר הקורונה, הצליחה לייצר כל יום מערכונים חדשים, כי יש בעצם פס ייצור, יש כבר דפוסים, יש מערכות שלמות שכבר פועלות ומייצרות מוצרים לקולקטיב, לקהל הרחב שזה אנחנו. וכאן אנחנו רואים את הטורטלים שהגיעו ביום העצמאות לחגוג יחד עם נשיא המדינה ששיתף פעולה רובי ריבלין, וערך איתם ארוחה חגיגית עם אשתו זיכרונה לברכה. וגם כאן יש טשטוש, איך יכול להיות שנשיא המדינה, האדם החשוב במדינה, הייצוגי, הרשמי, משתף פעולה עם דבר כזה? הוא רוצה להגיע לקהל הרחב, הוא רוצה להיות נגיש, הוא רוצה להרגיש שהעם מבין שהוא מבין מה הוא רוצה, והוא מבין את הקודים, התרבותיים, בני זמננו של התרבות הפופולרית, שכדי להופיע על המסך, אתה צריך לשחק את המשחק. אתה צריך להיות קצת ליצן, לטשטש קצת בין מה שחשוב ולא חשוב. מכאן, אני רוצה לאתגר אתכם. יש כאן קוד שאתם יכולים לסרוק אותו ולהגיע לקליפ של ביונסה, שאני לא יכולה להגיד את שמו המלא, זה אייפ כוכבית, אוקיי? ואני רוצה לבקש מכם לצפות בקליפ הזה, שהוא קליפ מרעיב ביופיו, והשאלה שנשאלת, איפה הקליפ מצולם? אילו מוטיבים של סוגי תרבות אתם מזהים בקליפ? האם יש שם תרבות גבוהה? עממית? תרבות פופולרית? של צרכנות? תקשיבו גם קצת למילים של השיר. כיצד הקליפ מטשטש ביניהם? אתם מזהים אילו יצירות מצוטטות בתוך הקליפ הזה? וטוב, אני אתן לכם כבר רמז. מדוע לדעתכם בחר ביונסה לצלם את הקליפ הזה דווקא במוזיאון הלובר בפריז? אז אנחנו נעשה אתנחתא קצרה כדי שתוכלו להציץ לתוך הקליפ ולאתגר את עצמכם עם השאלות האלה ונמשיך. אז כפי שראינו בקליפ של ביונסה, אנחנו כאן עברנו לדימוי חזותי חדש, אבל כפי שראינו בקליפ של ביונסה, היא השתמשה בלובר כסוג של התרסה. סוג של התרסה על ההפרדה הזאת, אוקיי? יש שם יצירות עממיות של ריקוד, ריקוד ומוטיבים מהתרבות העממית האפריקאית, לבין יצירות המופת, המונליזה, הניקה, ההכתרה של נפוליון, מה שנקרא הקנון התרבותי. איזושהי התרסה של ביונסה שהיא אומרת, אוקיי, גם הלובר הוא סוג של מצרח, כי אני יכולה פשוט לשלם כסף, לסגור את כל הלובר ולצלם בו קליפ. אוקיי? אז היא שואלת, I can't believe we made it. אוקיי? אני לא מאמינה שעשינו את זה. כלומר, זה סמל ההצלחה שלה. היכולת שלה להיות בלובר ולעשות את מה שהיא עושה כסוג של שליטה, ובעצם להגיש לכם בצורה, לדעתי מופתית, את התרבות הפופולרית. שכאן היא, בקליפ הזה, היא מתווכת בין מה שנחשב תרבות גבוהה לבין מה שנחשב תרבות נמוכה או עממית. ולא בכדי שמתי כאן את הנסיך הארי, אוקיי? שמשתף פעולה עם ריקוד ההקה הניו זילנדי במפגש שהוא ערך עם חיילים, ועשה איזושהי מחווה של תרבות עממית כבן האצולה, כבן המלוכה, אוקיי? אנחנו רואים שהקודים האלה הם קודים של קולקטיב שמאפשרים לנו לתקשר אחד עם השני, וההבחנה הזאת שבין התרבות הגבוהה והנמוכה, או בין התרבות הגבוהה והעממית, או בין החשוב והלא חשוב, מתשתשים בתרבות הפופולרית. שבפרק הבא אנחנו נראה איך זה קשור למושגים בני תקופתנו, וזה יהיה מושג הפוסט-מודרניזם. אנחנו מסכמים. אז תרבות פופולרית זה טוב או רע? שהטורטולים עושים את סדר העצמאות עם רובי ריבלין, או שביבי נתניהו לוחץ יד לחיקוי שלו. אז יש את הצד החיובי ואת הצד השלילי. הצד החיובי הוא חציית הגבולות המעמדיים. התרבות הפופולרית מביאה לדמוקרטיזציה של התרבות. על ידי חשיפה דרך התרבות הפופולרית שרוצה רייטינג, רוצה להגיע לקהל רחב, היא מייצרת טקסטים שמדברים אל כולם. אבל היא גם עוסקת בסוגיות ציבוריות מאוד מאוד חשובות, כי אם היא תעסוק במה שלא מעניין את הציבור,
או משהו לא מעניינו של הציבור, הציבור לא יתעניין בה. וזה יוצר מעורבות אזרחית, השתתפות של מגוון ציבורים בשיח הציבורי, אפילו האח הגדול. תחשבו כמה סוגיות ציבוריות האלה, ציבוריות אל האח הגדול, פוליטיות, מגדריות, עדתיות. אבל יש גם את הצד השלילי. ואגב, הוא מאוד פופולרי. ואני חושבת שצריך לזכור טוב טוב גם את הצד החיובי. הצד השלילי הוא פנייה למחנה המשותף הנמוך ביותר. ובטענה שהתרבות הפופולרית יוצרת וולגריזציה. למשל, יש כאלה שיכולים לראות במערכון הזה של ארץ נהדרת עם רובי ריבלין, איזושהי חציית קו, קו שהוא לא מעודן, שזה עסק לא מעודן לעשות דבר כזה, שנשיא צריך להישאר ייצוגי. אוקיי? שגם העיסוק הפופולרי בסוגיות ציבוריות יוצר, או בכלל, הריבוי של תוכניות ריאליטי, תשימו לב פה לתמונה בצד שזכתה בעדות מקומית, של אורן חזן מצלם סלפי עם ביבי נתניהו, יוצר איזושהי שטיחות, רדידות, פופוליזם, שמשמר את המצב הקיים ופוגע בדיון הציבורי, הוא פוגע בעומק של הדיון הציבורי. אנחנו עוסקים בלבדר את עצמנו עד מוות, ולא בסוגיות החשובות ביותר. אז עם השאלה הפתוחה הזאת של טוב או לא טוב, אני משאירה אתכם, זה המהות של תקשורת. כל הזמן להסתכל על הדברים, גם בצד החיובי, גם בצד השלילי, ולהישאר עם עיניים פקוחות. תודה רבה לכם, עד כאן חלק א'.